שקד הוא שחקן מהקלמים של 1-6, הוא תוקע שצים בלי לפקשש בלום עם גלוק כמשתבין הצבן דק, הוא יקרה קבוצה שלמה לא זומים מוואר. שקד מתקרב, הסטר זה מפי 5, הטרוריסטים מביאים ראשי פלאש, הפלאש מול שקד מתפוצץ מן הסתם, אבל שקד יוריד את ארבעתם. מה זה? צ'יטר, דמו עכשיו, צועקים לו הקלם ושקד נעלם, הוא אומר אל תדאגו אני מקליט הסקיזם מלבק, כמה שקד מקליט עם האמו דרק. איזה בושה, הדמו כבר נשלח, שקד הכחיש זה לא אני, זה מכוחך מאחורי הפח יברח, יסתתר שישכח ויחזור בסוף בתירוץ שבקרן חרש. שקד, הוא אמיתי. שקד, בוא תשחק איתנו. אורן, אני בא לשרוף אותו. קוראים לו שקד, הוא אמיתי, תקראו לו צ'יטר, אבל הוא כמו אנשים. כן זה שקד הוא כזה מקצוען, הוא יקרא את אינוי ואת אינפות כמובן, הוא לא מרמה, הוא מקצוען 100%, הוא יראה לכם כצעד אם יש מקום בלוב. התחילו את העצים, עשו סכינים, שקד הביא לדקור והרג 70, הוא פתח את האמות וסכינים, דקתה כמה שניות ואין מנצחים. צרחות באוזניות שרואות אותו כסדר והם מתחילים לשחק ושקד משתפר, החבוי קרה אסון, הוא מצער בית עצבנה, פייל קטלניים וכולם על הרצפה לבד. שקד נשאר לבד מבוצע, הוא עושה רעש ומוריד 4, הוא חוטף נק לפנים ואין לו חיים, הוא מכפיל את האמות ואופס הם מנצחים. הספקים מכחישים, הוא פרו, הוא מיומן, אבל האמת שלשקד תראה הכל מצוין. זכרו את המילים, אנחנו לא מבטרים, 28 למען שקד מתחילים, קוראים לו שקד הוא אמיתי, אבל תקראו לו צ'יטר, אבל פרו אנשים קוראים לו שקד הוא אמיתי, תקראו לו צ'יטר, אבל פרו אנשים. שקד